אנחנו נלחמים באויב אכזר, אויב שהוא גרוע מדאש. ראינו ילדים וילדות, ילדים וילדות כפותים שנורו בראשם, אנשים ונשים שנשרפו בעודם חיים, צעירות שנאנסו ונטבחו, לוחמים שראשיהם נחרטו. היה במקום אחד הם הכניסו אנשים והביאו גלגלי ספר מסביב כדי שיהיה חומר דלקה ושרפו אותם חיים. מה גדולה הזוועה? מה גדול הכאב? אנחנו נלחמים בכל העוצמה, בכל החזיתות. עברנו להתקפה. כל איש חמאס הוא בן מוות. חמאס זה דאש, ונרסק ונחסל אותו, כפי שהעולם ריסק וחיסל את דאש.